אנחנו נשארנו שבוע שעבר אנחנו נתחיל עוז דלת מה קרה? יהיה באמצע עניין אז ככה דיברנו בהלוכה, יש הלוכה, אדם לא יכול למכור דבר של בולל. אי אפשר למכור פירות. אפשר למכור עץ, דקל. אם למכור כמו את הדקל, מלא, הפרס יהיה שלו. אבל למכור פירות אי אפשר. אבל יש מושג דקל לפרויסו. זאת אומרת, אני לא מוכר את הפרס, אני לא מוכר את הדקל. אני מוכר את הזכות שלו, אבל לא פירות אני מוכר, אני מוכר את הדקל. אבל לא הדקל עצמו, רק הזכות הזה מה שמועצי פירות. זה כן אפשר, כי זה בול אוהל. אבל יש לנו בהלוכה, יש לנו בהלוכה שלוש אופנים. דקל, זה בסדר. יש דקל פרויסוף, גם זה בסדר. למרות שלא מכרתי את כל הדקל, אבל דקל פרויסוף, גם זה בסדר. אבל פירות אי אפשר למכור. ידוע של הבולל. מה זה ברוך ניס? קניין, זה עניין של הבית השם, נמצא פה את הצמח צדק, ושם יש סקויני, איש הניקז בגימל דרוכים, קניין, קניין זה הולך לבית השם. העץ, הדקל, אם מוכרים את הדקל, מה זה ברוכניס? צדיק. יש אצל אדם גם כן השלוש דברים האלה. יש כל אדם, שזה השכל, המידה, זה הכל. אבל הכל משובד לקדוש ברוך הוא, השכל שלו, המידה שלו, הכל. זה צדיק, צדיק, כל כולו, לי בכל זאת, בקרבי. עכשיו, כמו בהלוכה, אם מוכרים דקל, אז הפרס, המילה שלו, ממילא. צדיק שאצלו משובד, הכל הכוחות שלו, לקדוש ברוך הוא, ממילא, הכל יהיה קדוש אצלו. מה זה פיירס? פיירס בעבודה זה המחשוב הדיבר המעשר. אז יש הגוף, ברוך ניאס, בעבודה זה השכל והמיד, זה המהות של האדם, ופיירס זה המחשוב הדיבר המעשר, זה הפירות. עכשיו, פיירס אי אפשר למכור, כדור של בולל. זאת אומרת, אחד שהוא לא צדיק, בעניין. אבל אחר הוא מחליט מחר שמחשוב הדיבר המעשר שלו יהיה בקדושה, זה דבר של בולל. מה אתה מוכר פה? הגוף לא שינית. פיירס ידע על הבולל. אז אין שום בתוכו מה יהיה מחר. אי אפשר לדעת. לכאורה. זה מה שמסביר, בוא נתחיל אפילו לגימל. על פי זה איבן, בוא נראה לפני מחכה נסביר. תוריך לעניין עמד המחן דור של בולי אוהלם, מעביד סודם, מי שאין עמד בדרגס קניין הגוף, אלא קניין פיירס בלבד, כלומר, יוכל להגנוז הגוף, בואי רק משוב עדיין מה עצם שלו. בפשטס ביינר, איך אנחנו לא מדבר בשטחיות, מה זה ביינר? שהמחשוב עדיין מה עצם שלו הם בסדר. אבל זה שמה עצם שלו של מחה, זה עדיין לא קיים. אז מה אתה מקנה פה? אתה לא בבית לזה. רק איזה מחשוב הדביר עם המייסים שלו, ולא יסגו, עצם השכל המידה שבלב, אולוב לדעס, אולוב לדעס שיש בכל יכול לשלט על ידי מלחומה, רק על מייסוב דבירו שבהם היא עוסק, אתו, בפועל.
אתם יכולים לקראת פרא שיש לך עכשיו. אתה לא בבית על פרא של מחר. אבל אין הדבר ביודוי. שייך להכנס אתו דבר של בולי אוהלם. אם יחלט אתו שבאוסד יעשה מעשה טוב, אין יויצר בכך שם קניין. זה מעשה שיוכל להוגר בוי. הוא קורא קניין, אני מחלת לך תפוקים שיגדלי בשעון הבא. אני יכול להתחלט, שום דבר. אין זה שום חלויס. אבל פה אותו דבר, הוא מחליט. מה זה אותו מחליט? כי אין כאן ודאות שהמעשה שבאוסד, הוא חיה אוסד בעשה מדרות סנליון. מה זה נגעי? מה זה נגעי? מה מחליט? מה אכפת לי? הוא כן יוכל להחליט, הוא לא יוכל להחליט. מה זה אומר? עוד פה יש 26, נקודה מאוד מאוד חשובה. היא במילה להוכין עצמו מתאים לזה. היסבולנס בעניין מה מתאים לזה. זה נקודה מאוד חשובה. בעניין שעדיין אוכל במדרגי כזה, אני רוצה לדעת, כל החלוטה שלו זה דובה של בולה. זה כזה, אתה מוכל פיירס. אז לא תסמוך על החלוטה. תדע לך שמחר אתה עוד פעם במלחמה, ומחרתיים עוד פעם במלחמה. אתה לא יודע שום דבר, כל החלוטה שלך אין לכם שום בסיס. עוד מעט נראה שיש דרך, אבל קודם, בפשטוס. אם אנחנו נקבל שזה בעניין, בשטחיו, זה יהיה בעניין. אז צריך לדעת, אפילו אם אתה צריך לדעת, החלטת, תדע לך שאתה לא בבית. אז תדע לך שאתה צריך ללמד כל הזמן במלחמה. צדיק לא צריך כל הזמן ללחום, אין על מה ללחום כבר. כי אם השכל שלו והמידו שלו הם כמובן התהפכו, אז אומר לי, בסדר. בוא נגיד דוגמה בחיים, כן? ילד קטן, שהוא עדיין במשחקים, אז הוא כבר מתחיל לגדול, אבל הוא כל הזמן רוצה חזר, יכול להיות לחדר כבר, הוא מתחיל כבר משנה, איזה גמורה, אבל עדיין יש לו חשק למשחקים, אז הוא, מחר אני לא אעשה משחקים, אני אלמד. אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה יהיה מחר. אדם מתבגר, לא צריך לשכנע אותו שלא ישחק מתחקים, הוא כבר גדול, זהו, נגמר. הוא יוצא מועיל מהמשחקים. זה כבר לא מדבר אליו בכלל. צדיק שיש לה גיף קונוי, מהות, שכל, מידס. אז ממילא הפרס קונים לקדוש ברוך הוא. הוא לא צריך שום מלחמה. אבל הילד הקטן הזה, הוא מבטיח מחר, על מחר, הפתוח שלו לא שוב הרבה. רק שהוא מבטיח, מחר היא אחרת. ידעו שבו לא אלם. זה לא משם דבר. אז צריך כל הזמן לעמוד בקשר המלחמה. זה מה שמדבר פה. מה? לא תסמוך על זה שאתמול החלטת. אתמול החלטת, זה לא אומר כלום. אתה צריך לדעת שמחר יצור עוד פעם יפעת אותך, ויגיע לך מלחמה מחר עוד פעם. אדם יושב בהתוועדות, ועשית החלוט הטוב, והוא כבר רגוע, הוא סומך על החלוט הטוב. חוץ מזה שהוא מחר שחייך מה שהחליט אפילו. אבל בוא נגיד שכן זוכר. אבל זה לא מחייב אותו, שם דואר. אני לא יצור להכיח, זה לא יודע אם זה מה עשה מחל יום. מחליטים, בכלל לא מקיימים. ממילא אתה צריך לדעת, לא תשמח מה החלטת. אתה צריך לעמוד כל הזמן בקשר המלחמה. מחליטים רגוע. מגיע אלול, תשעון, מחליטים. פלוס, ואחר כך, בוקר שלך, עשית, השנה עשיתי כמה אחלות הסטויבס. אבל ככה הוא כבר, המצפון שלו רגוע, וזהו. אבל הוא שכח שזה כל הסטויבס, אין לו שם כיסוי. אתה אך זה מולך פיירו של שעון הבא. זה כל אחד שונה. צדיק לא צריך להסבוננס של אליו הרבירה. הוא לא שייך לזה. יש לו שאלה איך שייך בכיר אצל צדיק, אבל זה לא שייך לכאן. נכון? אבל אצל צדיק לא צריך להסבוננס. הוא צריך להסבוננס של אליו הרבירה. אדם רגיל מתפתה לדבר, אז צריך לדעת, אם אתה רוצה לא לדבר, אז תלמד הספרים שמדברים בחומר עניין, ואתה צריך להיזהר בזה. דוגמה, יש אלף דוגמאות. אדם צריך לדעת שהוא עלול לעשות דברים הפך רציונליים. למרות שהחליט.
החלטת, נכון, אבל זה היה אתמול. אבל זה שלא בוא ליועלם, על סמך מה? אתה לא יכול למכור פיירי שעדיין לא מגיעים. הפיירי זה המחשוב הדיברי מייסה, והגוף זה המהות, אז אם יש לך המהות קונוי לקדוש ברוך הוא, אז אתה רגוע. מוכרת את כל הגוף לקדוש ברוך הוא, אתה רגוע, כל הפיירס מה שיגידו למי כאן, עד סוף כל הדוירס, הכל קונוי לקדוש ברוך הוא. אבל אם האדם הוא רק במצב כזה, שרק המחשוב הדיבר מה שלהם בסדר, כמו אל חויר ביינן בדרגה נמוכה, אז הוא לא מובטח שום דבר. אתה לא יודע מה יהיה מחר. כמו שמבינים לכוי רבנן, בשיט חיות. אתה עומד במצב של עובר לילה וליאר? רגע, עוד מעט נגיע לזה. אוקיי, אקופונים. שקין, כיוון שגיף עין הקון אל השם, עם הוסה ועצמוסוי, של הרעי בתוקפוי, ולכל ההולך ממני מאימו, עולב ללוחם בכל פעם החודש ביצר שבלי ומוכר. הוא צריך על מה ללחום. ולא להטל לטייבה ולרוטן של היצר לרדס ולא במחשוב דיבר המעשה. הוא צריך לעצור אותו בזמן. אם המילה ייתוכו שבשור שיהיו ועדו ולפועל, יסגבר לו ביצר רחמון הרצלון. להניח לחלות אותו ולזכם בפועל. נו, אז מה עושה? אם ככה, הביינר ממש כל הזמן בסקונה. אז מה הפתרון לביינר הזה? אדם שבמצב כזה, לחוירה, הוא כל הזמן בבעיה. אז גם פתרון בשבילו. אז הוא אומר להסביר שהמיטיס הביינר לא זה ביינר. ביינר זה יותר מזה. אבל אף על פי כן, גם מי שעדיין אין בכוח להחליף לסיניאן קניין הגיף, לשנוס אלא הפך הסמיד שבלב הרוצה שבמוח שיקנים לשם, יש ביהודה עיצה איך להקנים את הספיירויסוב שעדיין לא יבוא לאויל. איך? אז נדע את זה שמקנה גוף לפרויסוב, כגון אילה לפרויסוב. כלא אומר, גם שאין בכוח להקנים את הגוף עצמו לקדוש ברוך הוא, אבל יוכל להכנס את הגוף רק בכל הנגע אלה פרויס. מה הפשעת? אז בואו בזה. עבודות של בניין אינו מוגבלת ללבוש הנפש בלבד. הן שבכל פעם שטייבה ורוצן מסעוירים בליבוי, ראי לא יכם רק לס, ראי שפשטס הטייבה ורוצן מחשוב דבר המייס. הטייבה מתפשט, אבל עוצר אותו. הגיע למחשוב, עוצר. לא זה בעניין, אלא ודוסוי פועלת גם במידנס ועשייך לעצמם. כיוון שכויפה ועד שאויסה רוישם על כפונן, גם בנגע אלו עושית, הסערה שבליבוי, בליבוי מויכר. הוא שואלת גם על ליבה של מויכר, נימד עוד קטע אחד. איקבי הרבין הזוכן, יקביר רבייני זוקן, שבשעס התפילה מאורי רבייני בנפשי סעפת השם, שתהי בסגלת ליבוי. זה פועל על רעשי בליבוי, שהיא עוז כעודם שיושן, ואוי סעב על השם שבשעס התפילה, מסיר בודם רוישם, אשר נויסן לא היה כוח ותויקב, לסגבר ולשלט על הרע הזה, המסל בטייבה. ומה זה אומר? מה קורה אצל ביינר? הוא יוכל לפעול על הנפש של פעמי להרדים אותו. הוא לא יכול לעקור אותו. הוא לא יכול להרוג אותו. לי בכל לבקר בשביל הורגו בטיינס. זה צדיק. אין רע. הוא כל כאילו טוב. הביינר יש לו רע. אבל הרע יושן. זה לא הפשט שאתה עוצר אותו בספר. בוא נגיד ככה. יש פה איזה חי אירוע, איזה כלב מזיק, והוא פתוח, אבל מה, יש גדר והוא לא יכול לצאת החוצה, כן? אז הוא קופץ ומשתולל. אז לא, נכון, לא יכול לצאת.
זה שהכלב ישן, נרדם, התעלף, שינה עמוקה. זה שונה לגמרי. זה לא הפשט שאתה עוצר אותו, הוא מתפשט, אבל אתה עוצר אותו בגדר. מחל הוא יסבור את הגדר ויוכל לרוץ, הוא לקטט משום. הוא ישן. לכתחילה נספשת. אתה לא הוכרת אותו. הכלב חי. אבל הוא חי, אבל הוא לא פועל. כלב שמשתולל ולכותב בגדר, גם משועים בחוץ הוא מפחד. הוא עושה רעש ונובח. כלב ישן, אם ישן, כלב יכול להתעורר, אולי כלב זה לא משל טוב, אבל נותנו לו הרדמה. לא יתעורר. רגועים. יש כלב, יכול להתעורר, יכול להשתולל, יכול, ופועל ישן. זה נקרא גיף לפרויסוף. אתה מחרת, גם הגוף בעצם לא יהיה. אבל הגיף לפרויסוף מחרת. זה סודי. אם אתה, לא מה יש מחשוב לזה. מה קורה אצל הביינן בדרגה נמוכה? גיף שיש לו במו יכול איפה לא בסדר, אני אומר, אין לו מחשבות. המחשבה זה המערה של הלב, אני אומר, יש מחשבות. אבל מה? כי מישהו ירש מים, הוא יוצר אותו כל הזמן. מחשבות, לא? עוצר, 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 עוצר כל הזמן. אם הוא פועל בתפילה, שהנפש הבא מיישן, אז לא מתעורר. לא מתעורר מחשבות, כי מונח בו אלם אחר. הנפש הבא מיישן שלו. הוא יכול לעורר את הנפש הבא מי, נכון? הוא לא צדיק, יש לו נפש הבא מי. אבל כל מה שלא אומר אותו יישן. זה בתפילה, ונשאר בזה רשם, אחר כך כל היום. וזה פועל גם על הלב, זה מה שמדגיש פה בוס הקודם, בקטע הקודם. אלא בדוסו פעילת גם במידס והשייכל עצמם, כיבשי כויפה ועד שאויסר רוישם על כפונם, גם ברגעי לא עושית, אסרה שבליבוי, עם מויכוי. עכשיו בואו נראה פה את האורה 31, וזה עיקר מלחומס הביידן, לישלו את הלרה שבלב, על ידי שמוריר אהב את השם בליבוי. ראי כדאגס הביינלה, יבחינס עבד עברי, מידס, זה איקר דאגס הביינלה. עכשיו בואו נראות קודם כל גם הקטע הקודם, ואז נבין יותר טוב גם את זה, 29, ראי אורטורים משפוטים, שתי הדאגס, בביינלה, יש עבד קנעני, שמצד בחינס נצח והסכם, ימקבל למחל שמיים, כל היום, כאילו, עם מושל ברוכה. זה עבד קנעני אחד. יש שם בורטוי, הוא מסביר שם מאוד יופה. עבד קנעני, עבדו בפקאי רניח עליי. זה לא יבין אלה. ושם הוא אומר את זה, אפילו הוא ניזר מחשוב דיבר מייסה, אבל בטייבס הוא כן מונח, הוא עבר עליו, הוא לא יבין אלה. הוא לא יבין אלה כבר, אדם שמונח בטייבס, מונח, מה זה מונח? יש דרגות במונח, אבל... אבל יש בגמור מושג, טובי עבדי, עבד כושר הוי. ידעו הסיפור שם בסך סוכה, גמריאל הוי לעבד, טובי עבדי, שהיו שם בסוכה, תחס עמיתה. עבד כושר, יש מושג עבד קנעני שעבד כושר. הוא לא פעל על המידס, רק יש להם כבול ישראל. לא נדבר לחשוב דבר מייס, אבל לא כבול ישראל. זה עבד קנעני, שאצלו לא פועל על הלב, הוא רק פועל על מחשוב דבר מייס. אבל שום אותו לא מובטח על כלום, מה יהיה מחר? אבל זה לא איזה עיקר הביינר. זה מה שאני אדבר אחר כך. יש עבד עברי כנגד יצירה, מידס, שיש לי תשוקה במידס שבלב. וכוה בביינר. אז זה אומר ב-31 שזה עיקר ביינר. זה עיקר מידס הביינר, יש לו את הרעש שבלב. עיקר דרגס הביינר מכנס עבד עברי. ראי אורטור, לא אותו אורטור. רגע, רגע.
אבל, נכון, אבל זה לא עיקר מדרגת הבן. אמרתי את זה, זה נכון, זה בעניין. מאוד פשוט, בואו נדבר את הפשוטות. אדם ש... בואו ניקח דוגמה. בוחר בישיבה שלומד, כן? אין לו הרבה חשק, אבל הוא בוחר עם הרבה משמעת, יש משגיח, שומר סדרים, לומד, נבחן, הכל בסדר, כמה מאה, הכל בסדר. אם כזה בוחר, אתה אף פעם לא יודע מה יהיה מחר. אז בואו נגיד עוד יותר. אם המשגיח הולך הביתה, סוגר את הגמרא, זהו. המשגיח יוצא, הוא לא לומד. המשגיח פה לומד. בוחר יש לו חשק ללמוד. ישיבה, כל זה, זה אותו דבר. אם אדם לא, אין לה, הוא לא מתקבל לסול. מריד לו מהכסף, מה, כאילו אין לה. בסדר. יש אחד שלומד, יש לו חשק ללמוד. יש לו חשק ללמוד, אנחנו בטוחים שגם מחר ילמוד. אפילו הוא לא כזה חשק כשאצלו ילמד הוא לא טוב לסמוקם בכלל. אבל יש לו חשק ללמוד. יש לו חייס בזה. אז אנחנו יודעים שלא קשור במשגיח, הוא לומד, ויש לו רוצה ללמוד. הבעיה אותו דבר. הבעיה לבעבודה, מי שיש לו רק קבול הסוריד, אז עכשיו יש לו קבול הסוריד, מה יהיה מחר? זה פיירס. פיירס, בפיירס אי אפשר למכור, כי זה שבוע לא ילד. מה? זה בטוח שמחר בנקין, אבל זה עבר. מה? זה משהו כאן, אלה תנאים, כאילו שהוא עבד, ככה... כי לא נתאים לו, בסדר, כי יש לו קבול הסול מחר גם כאן, אבל כי לפועל יש לו עול, יש לו עול. פה הסול כמה לא לבול, אז עכשיו יש לבול, מחר אני לא יכול לבול. זה לא משהו שאתה, זה לא אתה. עומדים עליך שוטר וזהו. כן, אבל בפועל יודעים שכל עוד שהוא עבד, סומכים עליו, כמה, אבל זה עין לדוימה, זה עין לדוימה, זה בא לא ממנו. עוד מעט נראה, אבל בפשט, בלחויר זה לא ככה. בוא נראה את הקטע, היא בפרט, כיוו שמידס ההווה של הביינר, בשעה זאת תפילה אצלי באמס, אשר ספס אמס תיקן לבד, שיש בכוח, לא יראה עבד יהיה להשם. יוכל מחר להתפעל עוד פעם, חיץ מהרוי שם, מה שאומר, יוכל להתפעל מחר עוד פעם. על ידי זה, להפל שינה לרע שבליבוי, בשעה זאת תפילה מדיוי ביועים. נמצא שיש לבניין שליטה מסוימת גם על מהוס ועצמס המידה של היצר הר. מה? אבל יכול להתפלל. יכול להתפלל ואומר עוד, התפילה של אתמול נשאר אצל הרושם. יכול להתפלל כל הזמן. יש לו כל הזמן הכוח הזה לעורר את הלב. הרגע, בוא נגמר את הקטע. וכך יש תויס הסביע בדברי רבין הזוקן, בנגעי לבין, שלאו רבי אלה מיומה וליה וליהולם. מה זה ליה וליהולם? שמצד מצוב ובהויבה היא בטוח שליה וליהולם. לומו, שגם באוסד ייחד בוועדה לשלוט על יצר הורם, וזה לעשות שום הבעירה. כי כשהבין יש לו שליטה גם על המידס, כיו שיש גם על המידס של היצר הרע, על כפונם ביחס לספשטיסון, פיירסיים, במחשוב דיברי מייסה, ולמנים ממני להשליט על עצם המידס של עצמו, אבל לספשטס יש לו כוח, ממני בטוחים. וזה ימח נגיף לפיירסיון, בבידס אודם, אפילו כשאני מודם אוהבים בדאגי שיש לו בכל תוי, לשם עצם מדויסף, כמו צדיק, שבליבוי, שתהיינו לטייבס כלל, מכל מוקים יש בכוח ליפויף, כפי על מידוי סוף, על כפונה מכל הנגעי לספש טיסון, גוף לפרוי סוף. ועוד, גם פרוי סוף, מחשוב את הדביר עם המייס של הבוי ליועלם, כניים לאשן, ויועסי במצב שלא יהיה לאהבה ליועלם. עכשיו בואו נראה הוא הרפו, יש פה גם הגו, מספר 40. אז יהיה הולך על המילים, כיו שבין השלישי זה גם על המידס, כן? ומה עם הבין הראשון, שיש לו רק קבול הסוריד? ולחוירה, גם הבין האלה שמצד עול מחר שומיים, גם בני הוא, עלייה ולהם כותב על שניהם, גם הוא בין האלה. זה דרגי נמוך של הבין האלה, בסדר. אבל גם הוא לא כתוב, עלייה ולהיועלם.
ואולי יש לו אמר. אז הוא אומר, אין לו גוף לפרו יסוף. בדרך כלל אבל יואל. ואולי יש לו אמר, ומכיוון שיש לו שליטה על לבישה הנפש, דהיינו, כוח המחשוב הדיבר עם העשר שלו, הרי זה כמו מקנה גוף לפרו יסוף. גם זה נקרא קצת גוף לפרו יסוף. יש פה עוד, עד עכשיו לדברנו על שלוש דברים, יש עכשיו ארבע. תסתדוי, יש גוף, צדיק, יש פיירס, ויש גוף לפרויסר. מה הסביר? שאותו בעניין שהוא מספיע גם על הלב, זה גוף לפרויסר. אבל אשר רוצה להגיד, זה שיש לו עולמך השמיים, על המידס הוא לא פועל. אבל מה כן? יש לו קבול ישראל. הקבול ישראל לא משנה את המידה. אבל הוא בעל בית על כוח המחשובה, לא על המחשובה לבד, זה פיירס. אבל כוח המחשובה זה כבר כמו גוף, זה לא ממש גוף, אבל גם כמו גוף. מה זה גוף? מאיפה שנולדים הדברים. הדקל שממני יוצאים פרו. מידה זה הגוף. לא הגוף ממש, כי הגוף לא בעל בית, אבל גוף לפרויסה. מידה מה שנדע על המייסה. עכשיו, גם אצל הבניין הזה, הקפונים היא בעל בית על כוח המחשוב. וגם זה נקרא קצת גוף לפרויסף, כמו מקנה גוף לפרויסף, אבל עיקר עניין דגים לפרויסף היא, בזה שיש לו שליטה על הספשטס המידס ונפש הפעמס. כי הנפש העצמי עשר בכנסי וסייך על המידס, ולא לביש הנפש, שמום לבישם, זה לא עצם, זה לא גוף, זה לביש, או זה לא נקרא ממש גוף לפרויסף, אבל כמו גוף לפרויסף. מה זה כוח המחשובה? כוח המחשובה הפשט ש... אדם יש לו מחשובה כל הזמן. אז יש המחשובה בפועל ויש הכוח. אתה בעל בית, מה לחשוב? אז יש לו קבול ישראל. אז על קבול מה זה שולט? אז יוכל רק להגיב לפרו יסוף. בקיצר, יש לו שתי סוגי בניינים. יש בניינים שיש לו רק קבול ישראל, זה עבד כנעני, ואצלו, רק בעבודה זה קבול ישראל, שום קצת שייך, אבל לא ככה בטוחים, זה פשוט, במילות מאוד פשוטות. אדם שיש לו רק קבול ישראל, האוסית שלו היא בערך פחות מובטח, אחת שיהיה פועל על המילה, אחרי מה שדברנו. אדם שיושב ולומד בגלל המשגיח, או שאדם שלומד, ויש לו חשק. זה משהו אחר לגמרי. אם הוא פועל על המידה, אנחנו יודעים שהוא מסודר. גם אחד יהיה בסדר. אז הבניין שהוא יוכל לפעול גם על המידה שלו, אז זה יגיף לפרו יסוף. אבל זה עדיין לא נגמר פה. תורך לדבורים בסגנן אחר, אבל בשעין כל אחד יוכל להגיע לדרגס עבד השם, שגיפה קונה להשם, לצדיק, ראי כל אחד מישראל שליח של הקדוש ברוך הוא. עכשיו יש ביהודה הכויחס להשלם כמו נסבריה, להשלם כמו נסבריה בתחתונים, כי שליח יש לו עוד מכמו ישראל, שליח יש לו עוד מעליין, כמו ישראל, כמו ישראל זה משלה איך ממש. זה לא שנה על תרב, כי זה תוירה, פשוט ויקרו, שכל יהודי, המורדיק הגדורה, כל יהודי שליח של הקדוש ברוך הוא כמו ישראל דם שלך. כמו ישראל דם שלך. וידוע שיש ביוסף אנגלנר, רבי צ'ורי, גם כן מדבר על זה. יש כמה דרגי דשליחס, אם רק מייסה השליח מתייחס לעם שלך, אוי, כוח עם שהשליח, אוי, השליח עצמו. השליח היא כמו עם שלך. כמו שבר כמה פעמים, שאויפן הכי נעלה בשליח עשי, הוא מצא פה למדת לקח טוב, זה רבי יוסף אנגל, אשר לא ידעי בלבד שמייס השליח, או אפילו כוח עשי שלו, מסייחס עם הממשלה, אשר כלולס מסייחס של השליח, היא כמו יסי הממשלה ממש. בדרך ממילה, לא שאנחנו מתייחסים על המייס על הממשלה,
אנחנו מייחסים עושה למשלח, ממילא המעשה של המשלח. מה? לא, זה בפועל. עזב לדבר בפועל. יהודים שליח של הקדוש ברוך הוא. כל אחד הוא עושה את הכל, מה ששליח. לא עושה את זה, אז מקלקל, אבל הוא שליח, אז בוא שלח אותו. אתה שליח שלי של הקדוש ברוך הוא. צריך לעשות את השליחות. אבל זה לא עבד, שאף בכן אין זה בדויים על עבד. זאת אומרת, עבד אני מציע את זה בפני עצמא כלל, כל גיף הכל נהיה לרבוי. מה שאין כאן השליח, לא, עבד כנען, עבד עברי, זה לא דרגס עבד, מה שכתוב עבד זה יותר. מה שכן השליח אפילו באופן הנעלה ביוסר שבשליחס, שהשליח עצמא ולא רק המייסר, הוא יקור יחסי שלו, היא כמו יסד המשלח ממש, הרי זה רק ביחס לעניין השליחס, על אותו עניין, הוא נשלח, אבל משהו אחר לא, על דרך גוף לפרויסר, לא יבנגע לשער עניונב. מה שכן עבד הוא כל כונה קונוי. נמצא שכל הרבה מצרון יש ביודו הכוח למסור את כלולס מציס על הקדוש ברוך הוא. להיות שליח השם להשלם כונס הבריאה. מדי הכנוע כלולס זי על כפונם באופי של גוף לפרעה יסוף, נעשם בדרך ממילא כל פרוטה עשיו יסוף ודביר מחשבו יסוף בעצם דרוס הממשלה יחקנים לשם. ומה מסיק פה? שמה אומר כאן? גיבי שיהיו בשליח של הקדוש ברוך הוא, כמו יסוף את הממשלה יח, אז יש לו הכוחות לעשות את זה. על כפונה מגיף לפרויס. מה? לא, זה מה שאומר. לבצע את השליחות. יקרה השליחות היא בניין. זה יקרה השליחות. יש, יש על הקיצטור, וישלח ישי, בקיצטור האחרון. יריחו, משה רבן, את מכיר את המיימר. מיימר, מהמרדיק המיימר. משה רבן שלח מרגלם, זה לא יהיה כל כך, שכחו לדעתו, אם תרצה שלח, אם לא, לא. אבל ישי הוא שולח, וזה יהיה על פי רוצן השם. אל תראה מסביר שמשה רבן, מה זה ברוך ניס? משה זה לוסי סרט קנה, זה ישי עמם, זה שבע מידות. ושכח למשה, זה לא כל אחד, זה שוסטה כאן, תרצה שלח, זה צריך משה רבן לזה. אבל ישי ידעק יריחו, יריחו זה מחשוב דבר המעשה, וזה שכח לכל אחד, זה יחיו לכל יהודי ויהודי. משה דיבר מה זה. אז זה יש. בעניין לכל אחד, חייב משהו גם בטניין, הוא בגידל שם. כל הטניין. תיצד, זה פחות. שזה חייב לעשות, לא, אין הבטחה שיהיה. בעניין לכל אחד יוכל להיות בעניין. בקיצר, זה משנה את ה... לא יודעת, כך רגיל לחשוב שבניין זה מחשוב דיבר המייסה, זה פשוט לא מדויק. זה דרג נמוכה בבניין. עיקר הבניין זה לפעול על הרגש, גם כאן. לא צריך רגש, אהב ויירי כמו צדיק, אבל מה שנגע למייסה, המידע שבלב נגע למייסה. זה בעניין, זה העיקר הבעניין. עכשיו, הדרגה נמוכה בבעניין, זה כל הזמן בסכמה, זה לא, אין לו הגיף לפרויסר באמת. אי אפשר לדעת. אז רב מנסה גם רוב להגיד, בסדר, אבל גם כמו הגיף לפרויסר, אבל זה לא ממש גיף לפרויסר. זה מחדש הרמב״ם, יסייר מכך, מה שדין הקדש, אין כדין הדית, בקניונוי. קניוסי. אילו אומר, מה הרמב״ם אומר אחר כך? הרמב״ם אומר, אני אגיד בהנקודת של הרמב״ם, הרמב״ם אומר ככה, בהדית, אם אדם אומר פיירס, זה לא מחייב כלום, כי אני מחכם דברים שבו לא אלה. מחדתי לוח פירות, של שונה הבאה, אני יכול להתחרט, זה לא קיים עדיין. אבל אם אדם מקדיש ונתן לצדוקה, אז אפילו זה רק עניין פיירס, זה מחייב. נכון שהפיירס הם לא יקנויים, כי אין פיירס עדיין. אין חפצה, אבל יש גברה. התחייבת, אז אתה צריך לקיים.
שהרב מפרש גם זה בעבודה. אחד שרמב״ם יסייר מכך, אשר דין ההקדש, אין לי כדין ההגד בקניוסוי, שאילו אומר עוד עם כל מה שיצא לי בהמתי, יהיה הקדש. חייב לקיים דבורת. שלא אומר תוכן הדבורים, הדבור בבית הרוחני, מה זה ברוחני? יש מי שאין נועים לדפילה במדרייגה, שיוכל לקיים מסכין הגיף לפרוי סוף. אנשים שליטה על גוף מדוי סוף, אפילו להעמיד את בשייך לפרוי סוף, גם זה אין לו. כך שלחויר, אין ביודי כלל להכנסס פרוי סוף, פעילוי סוף, שלא יבואי ליועלם. ובמילה כל עשייה עולב להי שמחודש מלחומה, כנגד היעשר כדי שתהיה עשייה קרוץ עם כהן לוי. אין לה את זה. את מה שמי ולמטה בהורה, את זה לא מזכיר פה בפנים, כי זה לא עיקר כן יהיה פיילס דקל לפרויסו. אבל גם זה אין לוי. לא מזכיר את זה, כי לא מזה, בפסיכה עצמו לא מדבר על זה. גם אחד שאין לו את זה, גם הוא, אבל מדוע למאמירים, כאשר ניד נכניס הגט. שאנו יודעים מציב על הכנס, כלואים, דיבר על השיס, אני אגיד בפקול מה הנקודה. הרב מסביר ככה. הרמב"ם פוסק, שמתי התחייבת לצדוקה, להגדו שאת חייב, את חייב לתת. להגט לוי. כדור של בו לא אלו. יש לה ציודי שתי סוג עבודה. יש כל מסכת שם שומע מכל דרכי חדוואי, גשמיס, יש תורי מיצס. העניין עם גשמי, מי עושה? נפש הבאמי. הוא לא יצא לאכול, הוא לא יצא את הביזנס, הכל זה נפש הבאמי. רק מה? יש ציווי של שם שומעים, אבל מי פועל פה? הנפש הבאמי פועל. תורי מיצס, מי מקיים? אנחנו שומעים. רק נפש הבאמי, שהוא מפריע. אבל הנפש הבאמי, הנפש של הכיס מצד עצמו, הוא רוצה לקיים תורי מיצס, כן? הוא נשביל ככה, יש הגדש, יש הגדת. נכון שאין פה קניין, מדבר פה יהודי, עדיין לא הגיע לזה שיהפוך את המידס. אבל תורי מצווה, שם אתה מחייב, אתה חייב, זה כמו הגדש. אז מתי התחייבת, אתה חייב. אבל בכל דרך יחודאי, במקום זה שומעים, זה הגוף עושה, באמת, שום באמת אי אפשר לדעת מה יהיה. אבל אני אומר שאתה אומר מצווס, אפילו אותו אחד שאין לו אפילו קניין דקל לפרוי סוף. אבל כאילו שזה הקדש, ממילא הוא חייב, התחייב. וכאילו שהתחייב, מה זה אומר בעבודה? אז כאילו שזה ציווי אותו אומר, חייב. אז מה לי יש פה אנסינס כוח, ומה לי יכולה, גם הוא לא יכול לבצע את זה. אז זה מה שאני אומר לך לדבר פה. אבל המדבר ממירים כאשר נית נכניס הגט. שאני יודע מציבה על הקדוס, כלואי מדיבר לראשית של אודם, אבל בדין ההקדש, בניון הקדושה, החלוט הסטובית בניון התוירי מצווה שבהם היא מצווה לקיים דברו. אין הוא חנם של החול על החלוטו של קיניה בחפצה, בדובר שם חיץ לאודם, מה זה חפצה? זה לא הוא, אך בכל גם חול חייב על הגברה, אודם, ומאי לדובר כולל גם סיוב ונסין את כוח ועד, זה חשוב פה מאוד. יש חייב חפצה, פיין, אבל מה זה אומר? כי בקים שיש ציווי התוירה, יש גם סיוע ונזינס כוח, ואיזה לקיים לדבורו. מסבור בזה. דברי ראשי של אודם קשורים בעיקרום לטבע גוף ונפש הפנס. המסב עליהם מצד קיימא וכייסא, אדם לא יצא לאכול, אדם לטבע הגוף. אלא שהלב של הכיס יכול לפעול שהמעשה מאסן שם שומעים. אבל גם על האחר מכאן. נשאול בדבר ראשיס, זה מה טוב של אודם. אדם שאולך לשם שמיים, ולא יוכל לעשות בלוח השקרון במצווי סבי צבוני, כן? הצדיק הכי גדול, שאולך לשם שמיים, באמת לשם שמיים, זה לא מצווה, זה מסכו. ברוך יש לך, זה לא מצווי סבי. זה מסכו. רק יש לך לשם שמיים. דבר ראשיס, אני פעילה שמצד הגוף. לאמא זו יסניון התוירי מצווס, המלך התחיל לפילה שמצד הנשומה. רק שהיה יצא עוד, המנסה להקר ולמנויה עשו עוד המקים המצווה. עשי יש המצווה על ידי זה שהנשומה כויפס היה יצא עד שתושה שיצא, כדי שהיא הנשומה תהיה חלקה עם המצווס. אבל דיבר מצד הנשומה. וזה איתם הכי להיגבן הדיות להקדש. כי יהודי מקבל על עצמה חלוץ וסטויבס בקשר דבר שיש שלו היא.
כני יסגת, רק כאילו שעניונים איילי, הם בעיקרון פילס הגוף, בנפש הבאמיס, אלא אותם אין אלא השליט על גיבו הנפש הבאמיס. לכל כאן חייב ושיבד, כדי דורש אין מבליסי. הוא יחליט שמחר יאכל לשם שמיים. נו, זה לא עובד הרבה. מה שאין כן בעניון ההקדש, תוירי מצווה, שם בעיקרון פילה של הנשום, ואין צורך ללבט לספרוס היצר אור, הרי אכלות התוי וגוף, שמצד הנשום מחייבת כבר את הנשום, משבד אותו סליקי המחלות. הוא התחייב. הקנו בפויל, אין יכול להליאס, כי יצרו להפריע בכך. אם הם עדיין כאן ודעות של יובה לפועל. אבל לגב הנשומה, אחרי שהיא מכונה בטיבו, זה הרמב״ם, לקיים הסיון בפועל, מכיו שהם פעילות פעילות שלו, וראי זה בשוסו ובליסו, חודו ליו חייה ושיבד לקיים דוברוב. אף שהדובר עדיין לבו לאוילום, חיצה ממנו. אז מה זה אומר? וציווה וחייב שבתוירה, כולם גם סיוע ועייזם למעלה, שאנשום מתיך להתגבל למניע שמצד הגוף, ולקיים עשר החלטוסה במעשה בפועל. פה מצא מפרוצי מחצדק, מיד שנמשך כוח ועייזם למעלה, לסעוזרי ובדי יגמר הקניה. אז מה שיוצא פה, שלחוירי בתחילת השיחה יוצא, שאדם שעדיין לא אוכל זה, הוא מכיר את עצמו, אין לו גיף לפרויסו, ואפילו לא ידרגה נמוכה של קבול יסוי, גם זה אין לו. אז אחר כדי שיחה עוד, מה יעשה חלוטס טויבס? אם ככה, אני למס לחלוטס טויבס. חבל לו לחלוטס, אנחנו כבר יודעים שלא יקיים אותם. אז זה בו חלק האחרון של השיחה שזה לא נכון. גם עוד צריך לעשות לחלוטס טויבס, ויש עזר וסיים על מה, לקיים אותם. אולי בכל דרכי כדוואי אין עדיין כוח, אבל על קיים עם תוירים מיצר, כן יש כוח. אז יש, כן. כוח לקיים את החלוטה, מצד הציווי, מצד הציווי. מה אומר שזה רק על הגב ולא על הכתב? בהלוכה אין פה קניין, קניין על מה? אין פירות פה. כמו בהלוכה, כן? נודע על צדוקה, נו אז מה? בסדר, התחייבת. נדרת להגיד שאתה חייב. אמרו שזה לגבוה, כמו שזה רוצה להגיד, אתה חייב לגבוה. הידש, נדר, צדוקה, יש חייב, שזה ישעק בתוי למיצס, אז יש חייב, נכון שידעו בו שלו אלוהים, אין ודאות, אבל יש כוח. רק צריך לדעת איסך על הסחלות סויבס, שיהיה להם קיום, זה סתם פרקטי, דברים פרקטיים, זה לא קשור לשיחה. אדם יש סחלות סויבס, הוא סחלות בר ביצוע וחלות, יש כללים איך לעשות את החלות. אם זה לא על פי כללים, אז הסיכויים שלו יתקיים מאוד גדולים. ממש נכון. כמו שרואים בפועל. בסדר, זה עוד עניין, אבל מצד, מקצת העניין רוחני, יש כוח למעלה. ממש נכון כל החלטה. מה? ממש נכון כל החלטה, אם הוא בילום בועל. כל מה? ממש נכון כל החלטה יכולים לקיים, אפילו שזה לא בילום בועל. מה זה החלטה לא יכול לקיים? יש סיום למעלה, בסדר, סיום למעלה, בסדר, סיום למעלה צריך לעשות משהו גם כן. הוא זה פתעזה וימוי, כן? הסיום על מה אלה יש לזוק על הקדוש ברוך הוא, זה צריך לעשות. וירותן של דה אייסי בלכס קניין, ניסקה ביקור המם של הקים היית ביום יוסי אדנה, ליק את השור עמוי, הקים השקוסי וזה, יאברם חוויה, עד יאברם זה כניסו, שבח יקנס אס עמוי בשליימס, ועל ידי זה גם שער הקניון שקורן הקדוש ברוך הוא, עד לקיינה בסמיקדש קניין איכות, קניין שלישי, שיבואו נמחל ומאני ממש. עכשיו יש פה סיכום, סיכום יופי, בואו נעבור את הסיכום. רב ומלכס מחייר, פרק חובייס, היינו דמקנו ושבו להיול. קייצד, המלכס פרק זק לחווירוי, יוכלל דבוי. אף לאחר שבו יפרק להיול. זה דין אחד, עוד דין. דין ההקדש ודין העניין, ודין האנדורים. אין כדי נהגד בקניוסוי. שילום מרודם כל מה שטלת בהם תהיה הקדש, אבל פישייני מסקדש, לפישייני ביועילום. הרי זה חייב לקיים, זה דבר שנה מכל היועצים פיוויאסה.
עודין, מקן לאודם הגיף לפרוי סוב, ואין למקן דבושו בו לאוילם, שאתה חגיף מוצוי עם מקן לפיילס. זה הרמב״ם. ביה פרוטדין, מייל ועבוד את סודם לכהנה. עבוד את השם בכלל ליסו, נקרא סקיניה. זה דבר ראשון. אודם מקן עשה עצמוי, וכל השאלו אלא קודש ברכי. שבקיניה זה יש שתי דרגס. אלף שקיניה לגוף, מטף שבו יהודה מקנה לקדוש ברוך הוא, עצם גופה ונפשה, כלא אומר, שיח לא אומר, דויסה. זה תניה, נושא, תניה צדיק, זה צדיק. יש קניין פיירס, מטף שבו יהודה מקנה לקדוש ברוך הוא, מחשבו יסוף, דבירה ומסוף, בלבד. אך לא שיח לא אומר, דויסה, ולושא, תניה בניינה. זה גם כאן בניינה. אבל, אין פה גוף. ביחס לקניין פיירס, יש כלל, היינו דמקנה דבר שבו לאלם. מי שלא הגיע עדיין לדרגס קניין הגוף, ולא יקנה לקדוש ברוך הוא, עצם נפשו, גם אם בוהי ומקנה לקדוש ברוך הוא, כל מחשבו יסוד ויר במייסוב, האם בכל יכול להבטיח שגם בעוסד יהיה כל מייסוב טעם לרצון של הקדוש ברוך הוא. צריך אדם צריך כל הזמן לעבוד על עצמו, כי אם אדם לא יעבוד, דרגי של קבול הסועיל, אין שום בתוך מה יהיה מחר. אדם צריך להגיע למצב, על כפונם, גוף לפרסוף. זה רק עדיין, ואידו, לשנות את התסך ואת המידה. אם אדם לא יהיה לו גשמק ויהיה לו חייס, זה לא יגיף לפרסוף. ועוד אתה לא יודע מה יהיה מחר. באותיות מאוד פשוטות. אדם שעושה אכלות הטוב במהירות, ולא חושב על זה ולא איבד את זה בתוך עצמו, אין לזה קיום, זה סתם מילים. אדם פתאום מתעורר, שמע, זה משהו, מחליט. זה חיצוני. זה פיירס בלי גוף, זה כדור של הבולה אלה. אם אדם נותן את עצמו, הוא הפנים את זה, עמוק, עמוק בנפש, אז הוא אומר לי, זה בא מבפנים. אז גיף לפרויס, אבל יש סיכוי מאוד טוב שיקיים אותו. אחרי שלא יקיים, אחרי זה... דבוש בלבן. פשוט טוב לדעת, ואיסם אכלו את הסטויבס כל הזמן, כל. תשרה, אלה תשרה, יום הלדת, יום הפגרה, פה, שם. אם זה לא בא מבפנים, אין לזה הרבה ערך. יש כוח מלמעלה, נכון? זה יש, אבל צריך לעשות משהו. יחד עם זויס, גם בפונל, עומד את זה אפשר יש להכנס לגיף לפרויסב. גם מעדיין לא יעולה ביהודוי להכנס לקדוש ברוך הוא כל דרס נפשי וכל חויסב. עדיין יוכל להשפיע עליי עם בויפן חלקי. במידה הדרושה כדי להבטיח את סנגוסי באוסד. כל האומרי כשמדיברת דנהגית בקני יוסף. זה סיכום, הם השמיטו פה. זה סיכום חלש פה. עד פה זה בסדר. השר עניין עיקרי מכל השיחה. זה רק אחר כך. זה, השלב העיקרי הם לא יכותבו. מה שהרב מחדש פה, זה כל מי שגוף לפרוי סוף. זה חסר פה. זה אחר כך. מי שאין לו יצא, אז עדיין יש סיכוי בגלל הגית והגדש. זה כתוב אחר כך. זה לא כותבו. כל אומרי כשהם דיבר בדין הגית בקני יוסף, לא מבינים הראשית שהם שייכם בעיקם לב שבאמיס, שביודם. איפה יש? יחד עם זאת, גם פונה מומנת אפשרות להגן תגיב לפרויס, גם עדיין. כן, אבל זה הולך יחד עם הקטע הבא. יחד עם זאת, מדען לא יודע, עדיין יוכל להגיד לספור בבחלקי,
נו, מה, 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 מה זה באופן חלקי שמה? מה זה באופן חלקי שמה? זה אמיר ברויסטר, לא מסבירים פה, זה חסר פה ליקר. לא, אבל זה לא מוסבר פה, חצי מילה פה. מה זה באופן חלקי? זה נשדר זוג, נו. כל עומר יקשב דיבר בדין היית בקניוסוי. וניון הרשוז שמשך עם ביקרם, אה? לא, זה לא, לא מוסבר פה. זה עיקר השיחה. וזה סוף חצי מילה פה. נו. כל עומר יקשב דיבר בדין היית בקניוסוי, כל עומר... זה צריך עוד קטע. אפילו מי שאין לה גם את זה, עדיין יש לו סיכוי. זה עוד קטע. זה נראה כמו שהולך הכל יחד פה, נו. השיחה ברור, לב שהפעם שבודם לך, מי שעדיין לא יקנס את הנגיף הבנף של הקדוש ברוך היא, היינו שליטה להם, והם בכוח להצחה להם חייב שיבד, זה בהגד, אך שמדיבר ביון הקדש, כאילו ביון שלטור מצווס, יש בכוח של כל עודם מסחייב גם על מייסה בעושית, מאחר שיון המיילים פילוסיו של הנפש של הכיס, שבכוח של עודם לחייב לשבת עושם, מקיים מסחייב איסוי, ובדרך המיילה מקבל סיים על מיילה. זה גם כאן לא, זה לא יברך מהמיילה, זה כל הוורד. בלי סיים על מיילה לא, אין פה שום דבר. יש חיוב, נו, אז מה יש חיוב? אז מה? יש חיוב, נו, מה זה שיש חיוב? אבל, אבל, אבל... על כודי, הסיום על מיילה זה, זה העיקר פה. כי משנה, מצווה, יש חיוב, המיילה יש סיום על מיילה. הקפונם, קודם כל, מה הנקודה מכל השיחה? שבניין לצורך לעבוד הרבה, לא מספיק כבול הסויל. בניין לצורך להיות גם, גם רגש. כל מה שאדם לא מגיע לזה, אז הוא כל מה בסכנה. בשבת לומדתי במיימר בלא יסחו, אתה רואה אומר שם משפט, וזה מה סמנוירו, בדיבר מה סמנוירו, מה סמנוירו, מי שלא מתפלל, אי אפשר לי יציא מרע בלא תפילה. מה שלמדנו כאן. כדאי שיהיה באמת ציר מרע, צריך להפוך את המידה. בוא, זה גיף לפרויסו, אז יש סיכוי. אחרת הוא... יש שי למישהו? זה חוימר למחשובה וחוימר לעבודה. רק למחשובה. אוקיי, בשובה, אני רציתי ללמוד עכשיו, יש מיימר מהרבה, ויש לך, גם כן בקשר לבניינה,